היי, אני דוקטור איתי לביא, יושב ראש הכנס השנתי של איגוד רופאי העיניים, והשנה הכנס השנתי ה-13 של איגוד רופאי העיניים שהתקיים ב-17 עד ה-18 ליוני במלון דיוויד אינטרקונטיננטל בתל אביב, והשנה, כמיטב המסורת, אנחנו ממשיכים עם אותו הכנס, רק שהפעם הוספנו סשנים מיוחדים ותכנים מאוד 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 מעניינים וחדשים. לדוגמה, ערב מיוחד למתמחים עם הרצאות מעוררות השראה וארוחת ערב חגיגית, סשן של well-being, הגיע הזמן שנדאג לבריאות שלנו. רפיד פייר, מגוון מקרים יוצא דופן קצרים וייחודיים, תחרות איו אוסקר, סרטי ניתוחים אינטראקטיביים, והפעם עם ממש טקס אמיתי לססת best of the best, עם ההרצאות הכי טובות מכל התחומים. תצטרפו אלינו השנה, חוויה מקצועית מעשירה, נתראה שם, יהיה מדהים.